מזמור שיר חנוכת הבית לדוד, ארום עמך אדוני כי דילית אני, ולא שמחת אוי בעלי, אדוני אלוהי שיבנתי אליך ותרפאני. אדוני הגלית מן שאול נפשי, חיית אני מיער דיבור. זמרו לאדוני חסידיו והודו לזכר קודשו, כי רחב אפו חיים ברצונו. בנר בילין בכי ולבוקר אינה, ואני אמרתי בשלוי בל אמות לעולם. אדוני ברצונך הגמלת להר רגוז, הסתרת פניך הייתי נבהל. אליך אדוני אקרא ואל אדוני אתחנן. מבט צנג בדמי בריתי אל שחד, היודך נפר היגיד עמיתך. שמן אדוני וחונני, אדוני היה עוזר לי. הפכת מספדי למחולי, פיתחת שקי ותעזרני שמחה. למען יסמרך כבוד ולא ידום, אדוני אלוהי לעולם עודך.